דף כ"ד, אנחנו מתחילים היום בסייעתא דשמיא בתחילת פרק שלישי, בדף כ"ג עמוד ב' למטה, שתי שורות האחרונות, באמת דברים אמורים בקוריון ונמלח. שרואים נלמד לנו נשמת אברהם מן סימבון ואברהם ניסים בן אסתר, רוח השם תניחם בגן עדן. אותו דבר גם כן לנו נשמת מיכאל בן אברהם, רוח השם תניחם בגן עדן. זיווג הגון בקרוב בעזרת השם להבדיל בין החיים לבין המתים. אז זיווג הגון לדוד ירון, דוד אוריאל בן שרה, וחגי בן מלכה, ויהודה במכן הדבורה, וכל הרווקים שזקוקים להשתדך. אומרת המשנה, באמת דברים אומרים בכהן הנמלח. מסביר על זה הרב, אנחנו את העיקר הפרק הזה אנחנו נגיד לפי שיטת המפרש. יהיה לנו זמן, נגיד גם כן לפי שיטת התוספות והרעבד, התוספות לא כאן, תוספות מסכת זבחים. והרעבד כאן אצלנו בעמוד, וגם הראש כאן מוסיף כמה וכמה דברים. אז אנחנו ראינו בפרק ראשון, שחטאת שהתערבה בעולה, בעולה שטבעה בחטאת, אפילו אחד ברבו ימות וכולם. אותו דבר, אחד לזו, שתיים לזו, ושלושה בעשרה לזו הולכים בתר. הולכים בתר, אחד לזו ושתיים לזו, אז המועד כשר. ומחצה על מחצה, אז אם זה מחצה על מחצה, אז אחד פסול ואחד כשר. זה מה שאנחנו ראינו בפרק ראשון. עכשיו, ושם מדובר לגבי תערובת של קינים. עכשיו, איזה מדובר שבתערובת של קינים, כשבא הכהן ובא לשאול את בית דין? מה קורה אם הכהן לא בא לשאול את בית דין, אלא הוא עשה את מה שהוא רצה? וברגע שהוא עשה את מה שהוא רצה, אז אנחנו נראה את כל הכללים שאנחנו ראינו שם, אנחנו נראה כאן מה כשר ומה פסול. אומרת המשנה, באמת דברים אמורים בכהן הנמלח. אבל בכהן שלא נמלח, הכוונה בכהן שלא נמלח, אז ככה זו לאחד לזו ואחד לזו, שתיים לזו ושתיים לזו, שלוש לזו ושלוש לזו, אז זה כאן ככה, אם יש כן אחד לרחל, כן אחד ללאה, או שתי קנים לרחל, שתי קנים ללאה, שלוש קנים לרחל, שלוש קנים ללאה, אז אם כן, עשה כולם למעלה, מחצה קשה, מחצה פסול, הרי כל כן יש בזה חטאת ועולה, אז אם הוא עשה את כולם למעלה, אז כל העולות קשרות, כל החטאות פסולים, אז מילא, האנשים האלה, מה שהם צריכות לעשות, זה עוד הפעם, להביא כולם חטאות. אותו דבר, אם הוא עשה אותם כולם למטה, גם מחצה קשה מחצה פסול, אם הוא עשה את כולם למטה, אז בעצם החטאות שבתוכם קשרים, והעולות שבתוכם פסולים, ולכן שתיהם צריכות להביא עוד פעם עולות, כמניין הכינים שהם צריכים, כמניין העולות הפסולים שיש לנו כאן. אבל מה הדין אם מחצה... מה החצה למטה? עומדת מה ככה. אז חציים למעלה וחציים למטה. אז עכשיו, אם חצי למעלה וחצי למטה, עת שלמעלה מחצה קשה ומחצה פסול, ועת שלמטה מחצה קשה ומחצה פסול. מי אמר אולי זה הכל פסול, הכל פסול? שנייה, לא שייך להגיד, בוא נעשה את החשבון ביחד. הרי בעצם זה קינים סתומים, נכון? יפה, מכיוון שזה קינים סתומים, אז זה הולך ככה. המקסימום, מה יכול לקרות? שבעצם, לדוגמה, יש שתי קינים לזה ושתי קינים לזאת. ועשית, אז כל כן זה ארבע פרדות, עשית ארבע פרדות, זאת אומרת, עשית ארבע למעלה וארבע למטה. אם עשית ארבע למטה וארבע למטה, ואתה אומר לי שהארבע למעלה על הצד ששתיים שייכים לה ושתיים שייכים לה, אז מלא, אז ארבע למעלה הן עולות, ואז מלא, אז ארבע למטה הן חטאות והן צריך לעשות שום דבר. אבל אנחנו נסתכל בצורה הכי גרועה מה יכול לקרות. מה קורה אם הארבע למעלה שייך רק לרחל? והארבע למטה שייך רק ללאה. זה במקרה הכי קיצוני. אז במקרה הכי קיצוני, אז הארבע למעלה שייך רק לרחל, אז שתי העולות הן קשרות. וארבע למטה שעשו את זה, ששייכים ללאה, אז שתי החטאות הן קשרות, ושתי העולות הן פסולות. אז מה יוצא לנו? מחצה קשה, מחצה פסול. זה מה שיוצא. אז מה הם צריכים לעשות? מה הם צריכים לעשות כדי לתקן? הם יגידו ככה, אם העולות הן שלך, אז אני צריכה להביא עוד שתי עולות, ואם החטאות שלי, אז אני צריכה להביא, זאת אומרת, ואם החטאות הם, ואם העולות שלך והחטאות שלי, אז אני צריכה להביא עוד שתי חטאות, ואת צריכה להביא עוד שתי עולות. ואם, זאת אומרת, שהחטאות שנעשו למטה, והעולות שנעשו למטה, והעולות והחטאות שנעשו למעלה, אז כל אחד אומרת ככה, עושה, מביאים, הם מביאים עוד שתי קינים, ואומרות ככה, אומרת, אם החטאות הם שלי, אז הכל הלמטה הם שלי, אז לי יש חטאות ואין לי עולות. ואם כל הלמעלה הם שלך, אז לך יש עולות ואין לך חטאות. אז אם כן, ואם להפך, אז לי יש את החטאות ולה יש את העולות. אז אם כן, במקרה כזה, מה עושים? מביאים שתי קינים של חטאות, שתי קינים של עולות, כל אחד ואחד. עכשיו זה במקרה, ואז הם עושים תנאי. תנאי הזה אומר, אם החטאות הם שלי, העולות הם שלי, החטאות הם שלי, אז בקינים האלה החטאות יהיו שלי.
זאת אומרת, אם אני צריכה חטאות, אז בכלים האלה החטאות יהיו שלי, והעולות שלך. ואם אני צריכה עולות, אז העולות הן שלי והחטאות הן שלך. אבל הם צריכים לעשות עוד תנאי אחד. מה יקרה אם העולות והחטאות, הם היו, נעשו כמו שצריך, דיינו. שתיים למעלה ושתיים למעלה שנעשו, זה בעצם שתיים שלי, שתיים של האישה הזאת. והשתיים למטה ושתיים של למטה, זה גם כן שתיים של האישה השנייה שתיים לעשה הזאת. אז אומרים שיכול להיות בתנאי הזה, שכל העולות הן נדבה, וכל החטאות גם נדבה. רק מה, צריך לזכור שבחטאות האלה צריך מאוד להיזהר לא לאכול אותן. למה? מכיוון שזה זה ספק נדבה. זאת אומרת, ספק על ספק נדבה. זה מה דווקא, אם כל אחד ואחד צריכה להביא שתי קינים. אז מביאה, אז כל אחד צריכה להביא שתי חטאות ושתי עולות, נכון? אבל תגיד לך, כל אחד צריכה להגיב שלוש קינים. אז זאת אומרת, את העולות הם צריכים להביא כמניין העולות שחסר להם. וחטאות מספיק לגבי חטא ספק, מספיק רק חטאת אחד. כי אנחנו אמרנו חטאת, רק מביאה, רק להתיר אותה כדי לאכול בקודשים. חוץ מזה, היא לא צריכה להביא עוד חטאות. כמו שלמדנו את זה, במסכת מעילה. מובן? כל זה תנאי, בזמן שכל אחד הביאה שתיים. אבל מה יעדים עם אחד לזו ושתיים לזו? שלוש לזו ועשר לזו, ומאה לזו. אז עכשיו, במקרה כזה, מה אם אחד יש לה כן אחד, אחד יש לה שתי קינים. אז בעצם זה כן אחד ושתי קינים, זה בעצם ביחד, כן אחד זה שתיים, ושתי קינים זה ארבע, אז ביחד זה שש. או לאחד יש שתיים, ולאחד יש שלוש, שביחד, אז שתיים זה ארבע, ושלוש זה שש, ביחד זה עשר פרדות. או אותו דבר, בעשר לזו, לאחד יש עשר, או מאה לזו, ולאחד יש מאה. אז אם ככה, עשה כולם למעלה, מחצה כשר מחצה פסול. אם הוא עשה את כולם למעלה, אז ודאי, כולם נמצאים למעלה, אז למעלה כל העולות נעשו כתקנם, וכל החטאות לא נעשו כתקנם, אז כל אחד צריך להביא את החטאות שראויות לה. עשה כולם למטה, מחצה כשר מחצה פסול. עכשיו, אם הוא עשה את כולם למטה, אז חצי כשר חצי פסול, למה? כל העולות הם כשרים, וכל החטאות לא כשרים. אבל מה הדין אם עשתה חצי למעלה וחצי למטה? חצי של כן, בקיצור. או, חצי של כן, הכוונה היא כזאת. מה זה חצי למעלה וחצי למטה? אז בוא ניקח את המקרה, בוא נקרא את כן, כל כן בפרט, אבל בוא ניקח את המקרה הקלאסי. יש אחד הביאה שתי קינים, שזה שתי קינים כמה זה? ארבע עופות. אחד הביאה שלוש קינים, שלוש קינים כמה זה? שש עופות. ביחד כמה זה יוצא? זה עשר עופות, זה עשר עופות בימי. אבל אחד מהם יש לה רק ארבע עופות, ואחד מהם יש להם שש עופות. זאת שיש לה ארבע עופות, צריכה לעשות שתי עולות למעלה ושתי חטאות למטה. זאת שיש לה שש עופות, צריכה לעשות שלוש למעלה עולות ושלוש למטה חטאות. עכשיו, זה ברור לנו שאם באמת הסתבר לנו שזאת עשתה שלוש למעלה ושלוש למטה, וזאת עשתה שתיים למעלה ושתיים למטה, הכל טוב ויפה, זה מצוין, יצא ידי חובה. אבל בוא נסתכל על המקרה הכי קיצוני. נגיד ש... זאת נקרא לזה שרה ורבקה. לשרה יש ארבע פרדות, הכוונה שתי קינים, ולרבקה יש שש פרדות, הכוונה שלוש קינים. אז עכשיו ככה, נגיד במקרה הכי קיצוני, ששרה, כל ארבע פרדות של למעלה שייכים לשרה. בסדר? אז ככה, כל ארבע פרדות שייכים לשרה. אבל הוא השר חמש למעלה וחמש למטה, נכון? אז ודאי שפרדה אחת שייכת לרבקה. למה? כי לרבקה יש שש ולה יש ארבע, והוא עשה חמש למעלה, חמש למטה. נכון? כי זה 6 ו-4, 5 למעלה, 5 למטה. אז נגיד במקרה הקיצוני שזה 4 שייכים לשרה. 1 שייכת לרבקה, זאת אומרת, שרה זה ה-4 ורבקה זה ה-6? איך אתם יודעים? אוקיי, שרה זה ה-4 ורבקה זה ה-6. אז את כל ה-4 הוא עשה למעלה, ונגיד כל ה-4 שייכים לשרה. אבל 1 ודאי שייך לרבקה, נכון? עכשיו בוא נעשה חשבון. אם 1 שייך לרבקה, אז ככה. ב-4 שהוא עשה לשרה, 2 עולות כשרים ו-2 חטאות פסולים. אחד שהוא עשה לרבקה, אז זה ודאי כשר, כי זה ודאי שעולה, אבל לא חטאת. אז מילא, יש לנו כאן שלוש כשרים. למה עשה פסולים? למה? כי זה הוא עשה ארבע למעלה, ששייכים כולם לשרה, ושרה צריכה לעשות שתי חטאות ושתי עולות. אז אם כן, שתיים כשרים, העולות הם כשרים, והחטאות הם פסולים. אני מביא את המקרה הכי קיצוני, שהכי הרבה פסולים יכול להיות לו כאן. כי אם במקרה שאתה רוצה להגיד לי שחלק למעלה, חלק למטה, חלק לה, חלק לה, אז זה מספרים יותר גדולים. אבל אנחנו חושבים למקרה הכי קיצוני שיכול להיות. ואם אנחנו חושבים למקרה הכי קיצוני שיכול להיות, אז ככה, ארבע של שרה למעלה, וממילא, מכיוון שארבע של שרה למעלה, אז אחת שייכת לרבקה, חייב להיות. עד עכשיו, השתיים של שרה שקשרים, כי זה עולות, שתיים של שרה הם פסולים, זה המקסימום, זה חטאות. ועוד אחד של רבקה, שזה בעצם קשר. אז למה? כי זה צריך להיות עולות, ביחד זה חמש, אז כמה יש לנו כאן למעלה קשרים? שלוש. למטה, תעשה את אותו חשבון. אם מדובר שמה ש...
לרבקה יש עכשיו נשאר את הארבע ועוד אחד, אז מילא יש לנו כאן שתי חטאות של למעלה, של שרה, וחטאת אחד של רבקה, ומילא יש לנו עוד שלוש שרים למטה. במקרה כזה יש לנו שלוש שרים למעלה, שלוש שרים למטה, וזה מה שנאמר, שהמרובה כשר, זאת אומרת, זאת שהביאה כנגד הכינים המרובות שש, שש פרדות הן ודאי כשרות. אומרת המשנה זה הכלל, וזה בעצם זה הכלל בא לרכז, בא לסכם גם את משנה א' וגם את משנה ב'. אומרת המשנה... למה אני נותן לה יותר? תחשבן, מה? לא, למה אני לוקח את המרובה דווקא ולא את הצד השני? כי אם אתה לוקח את הצד השני, אז יש הרבה יותר קשרים. אני לוקח את הצד של המקסימום פסולים. נכון? מקסימום פסולים, מה זה יכול להיות? שכל הארבע למעלה שייכים לשרה. ורק אחד שייך לרבקה, כי שרה יש לה, אין לה יותר מארבע. אתה יודע, למה זה נקרא קשר? למה זה נקרא מרובה קשר? תגיד, לא, מי שיש לא כמה פרדות יוצאות קשרות פה? שש. כנגד זאת, שהכינים המרובה. הרי אנחנו אמרנו ש... כנגד המרובה. כנגד המרובה. אתה לא יודע, זה לא... כנגד המרובה אתה מכשיר. ודאי, ודאי ש... כשאתה רוצה לתקן את זה, אז יש לנו ספק, יש לנו ספק אם בעצם זה החטאות של שרה או של רבקה, ואז אתה צריך לעשות את הלבי את כל שאר הפרדות, ולעשות תנאי במקרה כזה. אז עכשיו, אומרת המשנה ככה, זה הכלל. כל מקום שאתה יכול לחלוק את הכינים שלא יהיו משל אישה אחת, בין למעלה, בין למטן, מחצה כשר מחצה פסול. זה בעצם סיכום של משנה א'. ומה הכוונה? הכוונה היא כזאת. כל מקום שאתה חולק את הכינים, ואישה אחד יכולה להיות למעלה לגמרי, ואישה אחד יכולה להיות למטה לגמרי. מתי זה באיזה מקרה? שזה מחצה על מחצה. שיכול להיות ששרה כולם למעלה, כי אם כל אחד הביאה שתי כינים, אז ארבע למעלה, ארבע למטה, כנגד כל אישה אחד יכול להיות שלה. אז במקרה כזה ודאי מחצה כשר מחצה פסול, כמו שראינו בחשבון של המשנה א'. כל מקום שאין אתה יכול לחלוק את הכינים עד שיהיו משל אישה אחת בין למעלה בין למטה. דהיינו במקרה שאחד יש מרובה ואחד יש מועט, אז כשאתה עושה למעלה, אתה עושה ארבע כינים לשרה, ואתה לא יכול לעשות את כל ארבע פרדות לשרה, אתה לא יכול לעשות את כל העופות לשרה, כי לשרה יש ארבע פרדות, אז אתה צריך לערבב אותה ביחד עם רבקה. במקרה כזה, אנחנו אמרנו, בין למעלה בין למטה, המרובה כשר. אז המרובה הוא ודאי כשר. עד כאן משנה ב'. אוקיי, אנחנו נצאים במשנה ג'. במשנה ג' אנחנו בעצם ממשיכים הלאה את ההמשך של, כאילו, תחילת הפרק שכתוב, שעד עכשיו מה שדיברנו בפרק א', זה מדובר כאן בכהן הנמלח. באיזה מקרה זה מדובר כאן? אנחנו מדברים שמה, שלגבי עולה שנתרווה בחטאת וחטאת שנתרווה בעולה, ואפילו אחד בריבו, אנחנו אמרנו בפרק א' ימותו, נכון? מה קורה? אם הכהן הזה לא עשה ימותו, אלא הקריב אותה. אז באיזה צורה שהוא הקריב את זה, וזה משנה לדעתי הכי פשוטה של הפרק, אומרת המשנה חטאת לזו ועולה לזו, זאת אומרת הכוונה היא כזאת, שתי עופות התערבבו, אחד חטאת של לאה ואחד חטאת של שרה. אז עכשיו מה אנחנו אמרנו בפרק א', אם הוא בא לשאול את בית דין, אל תקריב אף אחד מהם, שתיהם ימותו. למה? כי יכול להיות שאתה תעשה את העולה למטה ואת החטאת למעלה. אבל אומרת המשנה, עשה כולם למעלה, מחצה כשר מחצה פסול. זאת אומרת, אם לכל אחד היה ארבע חטאות וארבע עולות אפילו, אז אם הוא עשה את כולם למעלה, אז ודאי שהעולות כשרים וחטאות פסולים. עכשיו, כולם למטה, מחצה כשר מחצה פסול. אם עשה כולם למטה, אז חצי כשר חצי פסול. למה? כל החטאות כשרים והעולות פסולים. אבל אם הוא עשה חציין למעלה, חציין למטה, במקרה כזה שתיהם פסולות. חצי למעלה, חצי למטה, שתיהם פסולות. גם למעלה פסולות וגם למטה פסולות. למה? שאני אומר, חטאת כרבע למעלה ועולה למטה, אני אומר, יכול להיות שהחטאות היו כולם למעלה, והעולות היו כולם למטה. מכיוון שככה, אז מהספק הזה אנחנו פוסלים את כולם, ואז כל אחד ואחד צריכה להביא עוד פעם, הם צריכים להביא עוד כמה פעם כנים בשותפות, ולעשות תנאי. אם היו העולות למעלה, העולות למעלה וחטאות למטה, אז כולנו יוצא לידי חובה. ואם היו החטאות למעלה והעולות למעלה, אז בעצם אף אחד מאיתנו לא יצא לידי חובה, ולכן אנחנו חווים את זה עוד פעם מחדש. ואם היה כאן תערובת, אז מה שמהתערובת שצריך, שיהיה חלק עולות וחלק חטאות, וזה יהיה הכל נדבה. עכשיו אנחנו נמצאים במשנה ד'. עכשיו, משנה ד' מספרת סיפור אחר. יש כאן בעצם שתי פירושים להסביר את זה, אני אסביר את הפשט של המפרש לגמרי, זה הפשט של רשי, וזה הגרסה הפשטנית של הסוגיה הזאת. אומרת המשנה, חטאת ועולה וסתומה ומפרשת. מה הכוונה חטאת ועולה וסתומה ומפרשת? היה לנו... היה לנו כאן את רחל ולאה. רחל צריכה להביא כן, דהיינו חטאת ועולה, פלוס היא גם חייבת להביא חטאת. רחל צריכה להביא חטאת. לאה
צריכה להביא גם כן, והיא חייבת גם כן מפעם שעברה, עולה. אז כל אחד חייבת להביא כן, ורק שרחל צריכה להביא חוץ מהכן הזה עוד חטאת אחד, וחוץ מה... ולאה צריכה להביא חוץ מהכן הזה עוד עולה אחת. אז הם בעצם, ביניהם קנו ביחד שלושה קינים. ועכשיו, השלושת הקינים האלה צריכה להיות ככה. אחד חטאת ואחד עולה. אחד חטאת לרחל ואחד עולה ללאה. ואז עוד חטאת ועולה לרחל, חטאת ועולה ללאה. ועכשיו הם עשו את זה ככה. חטאת לזו ועולה לזו. זאת אומרת, חטאת ועולה וסתומה ופורשת. הכוונה היא כזאת. הם הלכו, קנו שלוש קינים ביחד. והם לקחו את הקינים ועשו את זה ככה. הם לקחו, זאת היא החטאת של רחל, וזאת היא העולה של לאה. כן שלם או שתי קינים? לא, כן, של, כן אחד. כן. שלוש קינים קנו. כן, כן, אמרתי. כן, כן. אז עכשיו ככה. החטאת של רחל והעולה של לאה. זה דבר ראשון. זה, הם ייחדו את זה, זאת אומרת, בשעת הקנייה, הם ייחדו את זה שהחטאת תהיה לרחל והעולה תהיה לאה. עוד כן אחד הם לקחו, אבל הכן הזה הם עשו סתומה. לקחו עוד כן אחד, שלא אמרו מה חטאת ומה עולה. ועוד כן אחד לקחו, ובכן הזה שלקחו, הם אמרו אחד חטאת, אחד עולה, רק לא אמרו איזה חטאת לרחל ואיזה חטאת ואיזה עולה ללאה. אז בעצם הם לקחו כן סתומה, שכל אחד מהם בפוטנציאל להיות חטאת, וכל אחד מהם בפוטנציאל להיות עולה, זאת אומרת, אם אתה לוקח אחד לחטאת, השני עולה, והם לקחו עוד כן אחד ופרשו, זה חטאת וזה עולה, ולא אמרו או לרחל או ללאה, ועוד כן אחד לקחו, שאמרו בכן הזה חצי חטאת, חצי לאה, והכל התערבב ביחד. אז עכשיו, אם עשה כולם למעלה, מחצה כשר מחצה פסול, ודאי, אז כל העולות כשרות, וכל החטאות פסולים, עשה כולם למטה, מחצה כשר מחצה פסול. למה? כל החטאות כשרים, וכל העולות פסולים. אבל אם הוא עשה חציין למעלה וחציין למטה, עשה חצי מהם, זאת אומרת ככה, עשה שלוש למעלה ושלוש, שלוש פרדות למעלה, שלוש פרדות למטה, אין כשר אל הסתומה, והיא מתחלקת ביניהם. הכוונה היא כזאת. במקרה כזה, מה כשר? רק הסתומה. מה הכוונה? רק הסתומה. הכוונה היא כזאת. הכן שמפורש, החטאת של רחל והעולה של לאה, ודאי פסולות. למה? כי יכול להיות שעשיתי את החטאת למעלה ואת העולה למטה. הכן המפורשת השנייה, שלא אמרו לשם מי זה, אבל בכל אופן שם החטאת ועולה, אז יכול להיות שגם עשית את החטאת למעלה ואת העולה למטה, גם זה פסול. אז הדבר היחידי שיכול להיות כשר, וכאן מסביר המפרש שמדובר כאן שהוא ידע כל כן וכן, זאת אומרת, הוא ידע כל זוג, שכל זוג למה הוא שייך, רק הוא לא ידע האם זה הזוג הסתומה, האם זה זוג המפורשת, או האם זה הזוג שאמרנו חטאת ללאה, לרחל, ועולה ללאה. אז במקרה כזה, רק הסתומה כשר, למה? כי הסתומה, ברגע שעשיתי אחד למעלה, אז הוא יצא עולה, אז מלא כנגדו, אחד למטה, זה חטאת. ואז מה צריך לעשות? אומרת המשנה, והיא מתחלקת ביניהם. אנחנו אומרים שכביכול, כל אחד ספק עשתה חטאת, ספק עשתה עולה, מתחלקת ביניהם. אחד לקחה את החטאת, אחד לקחה את העולה, בסתומה, ואז הם צריכים כל אחד להוסיף. זאת שצריכה להביא עוד עולה, צריכה להביא עוד עולה, עוד אחד צריכה להביא עוד חטאת, ועוד מהכן המפורשת, כל אחד צריכה להביא. עכשיו, עד כאן משנה ד', שזו משנה יחסית פשוטה. עכשיו, מתחילים שתי המשנות הקשות ביותר. המשנה ה', לפני שבאתי לפה, המפרש מביא כאן שלושה פירושים. פירוש אחד הוא מביא, זה הפירוש שמתאים לרבנו עובד עם ברטנורה. פירוש שני הוא מביא בשם הריבה, ופירוש שלישי הוא מביא בשם הרעבד. אגב, השוטנשטיין וגם כן המטיפתא מביאים גם רק את שיטת הרעבד. אבל אני כדרכנו בקודש מביא את השיטה של המפרש, נביא את הפשט של המפרש כמו שצריך. כמו שהמפרש למדנו. אנחנו למדנו בפרק א' במשנה ב' שאם חטאת התערבה בסתומה, אתה זוכר את זה? אם חטאת נתערבה בסתומה, אין כשר אלא מניין חטאות שבחובה. הכוונה היא כזאת. בוא נראה ככה. לדוגמה, חטאת אחד התערבבה בשתי קינים של סתומות. נתחיל ככה. חטאת אחד נתערבה בקן אחד של סתום. אז מה אנחנו אומרים? תסתכל ותראה. יש לנו כאן עולה וחטאת וחטאת. אז מלא, אני מקריב אחד חטאת. עכשיו, את הבהמה, את העוף השני אני לא יכול להקריב. למה את העוף השני אני לא יכול להקריב? כי יכול להיות שהעוף השני זה בעצם, זה הבן זוג שלו, ואז הוא נהפך להיות עולה. ואז, אני לא יכול להקריב אותו בתור עולה, כי יכול להיות זה החטאת שהיא מגיעה מבחוץ. במקרה כזה זה מה שאנחנו אמרנו. אז אנחנו אמרנו שבפרק א' משנה ב', שאין כשר אלא כמיני חטאות שבחובה. רק חטאת אחד אפשר להביא במקרה כזה. אותו דבר אם יש לנו שתי חטאות,
ועוד אחד יתערבב, אז גם כאן אותו דבר. כאן הוא אומר, מה יהיה הדין במקרה שלנו, אז במקרה כזה שלנו, חטאות שנתערבו בחובה. חטאות הכוונה, שנתערבו בקיני חובה סתומים. בסדר? אז אנחנו אמרנו, אין קשר אלא בני חטאות שבחובה. כך ריבנו בפרק א' משנה ב'. אז השורה הראשונה של המשנה, זה בעצם הוא מעתיק את מה שלמדנו במשנה ב' בפרק א'. אז חטאות שנתערבו בחובה, אין קשר למיני חטאות שבחובה. אבל, אז הוא אומר, לא תמיד זה ככה. אם חובה שניים, עכשיו דקדק לאט לאט, חובה שניים בחטאת, עכשיו הכוונה בחטאת, מחצה קשה ומחצה פסול. מה הכוונה חובה שניים בחטאת, מחצה קשה ומחצה פסול? שים לב. לדוגמה, אם יש לנו שתי קיני חובה, שהוא הקריב עולה, אוקיי? יש לנו שתי קיני חובה, אז מה זה שתי קיני חובה? שיש לנו חטאת ועולה בכל אחד. עכשיו, במקרה של שתי קיני חובה, שיש חטאת ועולה בכל אחד, הוא יקריב אחד עולה. אז כמה יש לנו? יש לנו שתי חטאות ועולה אחת. ועכשיו מגיע חטאת ונתערבב ביניהם, אז כמה יש לנו? למה יש שתי חטאות ועולה אחת? עוד הפעם. שתי קינים אמרת. יש לנו שתי קינים. ומה יקריב בתוכם? יש לנו שתי קינים. שתי הקינים האלה בעצם, יש לנו ככה, שתי חטאת עולה, חטאת עולה. עכשיו, עולה אחת, הקרבתי. הקריב כבר. הקרבתי עולה אחת. ועכשיו יש לנו שתי חטאות ועולה אחת. נכון? שתי חטאות ועולה אחת. עכשיו הגיע עוד חטאת ונכנסה לפה. אז עכשיו, במקרה כזה, מה אנחנו אומרים? אתה יכול שתי חטאות, זאת אומרת, כנגד העולה הזאת אתה יכול חטאת. כנגד העולה הזאת כביכול, אתה יכול עוד חטאת לעשות. אבל אתה לא יכול לעשות חטאת שלישית, כי יכול להיות שזה העולם. ואתה לא יכול לעשות את העולה, כי יכול להיות שזה החטאת שיתערבב. מכיוון שככה, זה מחצה קשה, מחצה פסול. אוקיי? עכשיו, תמשיך הלאה. עכשיו, הלשון הבאה זה קצת טריקי. חטאת שניים בחובה, המניין שבחובה כשר. מה זה חטאת שניים בחובה? הכוונה, משני הקינים האלה, במקום להקריב עולה אחת, תסתכל, יש לנו שתי חטאות ושתי עולות. רגע, מה זה שונה מהזה הקודם אחרי המקרה השני? מה הוא שונה מהמקרה הראשון? מה אתה מדבר? המקרה השני שהבאנו, הוא מאוד שונה דעית במקרה הראשון. מתחילת משנה ד'? כן, מתחילת משנה A. מסתרה משנה A? לא, זה המקרה הקלאסי של תחילת משנה A. עכשיו אנחנו נראה שאפילו פחות מזה. המקרה הראשון זה כמו שאני אומר, שניים בחטאת, מחצה קשה ומחצה פסול. זה המקרה הראשון. זה המקרה הראשון, זה כאילו המקרה. אבל עכשיו, זה אותו דבר כמו המקרה הראשון. שים לב, למה אנחנו אומרים? אנחנו לוקחים את מניין החטאות שבחובה, וזה אתה יכול רק שתיים, למה? כי חסר לנו כאן עולה אחת. יש לנו שתי חטאות ויש לנו עולה אחת. אז אחרי ששחטת שתי חטאות, אתה לא יכול להקריב עכשיו עוד אחד חטאת, כי יכול להיות שזה הקורבן עולה. ואתה לא יכול להקריב את העולה, כי יכול להיות שזה חטאת. עכשיו, להקשיב טוב. חטאת שניים בחובה, המניין שבחובה כשר. אותו מקרה בדיוק, זה קצת קשה להכניס, המפרש דן, למה הלשון ככה, אבל קודם כל להסביר את הפירוש. שתי חטאות, נכנסו אותך כאן אחת. לא, לא. יש לנו עוד הפעם שתי חטאות ושתי עולות. יש לנו שתי קינים שחובה. ויש לנו כאן חטאת אחת שעומד להתערבב בהם. אבל כאן, במקום להקריב חטאת אחת, עולה אחת, הוא הקריב חטאת אחד. אז כמה נשאר לנו? נשאר לנו שתי עולות וחטאת. נכון? יפה. אחרי שנשאר לנו שתי עולות וחטאת, התערבב לנו עוד חטאת אחת שלישית ביניהם. אז בעצם יש לנו כאן שתי חטאות ושתי עולות. במקרה כזה מה אתה אומר? אומרת המשנה, חטאת של שניים בחובה, המניין שבחובה כשר. מה זה המניין שבחובה כשר? שתיים. אז אתה לא. אתה יכול להקריא... חטאות בתוך שלוש. לא. אתה יכול להקריא, אז הוא לא עכשיו ככה. אז יש לנו ככה. יש לנו שתי עולות וחטאת אחד ופלוס החטאת שהתערבב. אז עכשיו, את העולות ודאי הוא לא מקריא. למה? כי יכול להיות שהם חטאת. אבל הוא יכול להקריב חטאת אחד, ממה נפשך? אחד רק. רק אחד הוא יכול להקריב. זה לא שם, מיניין שבחובה, הלשון זה לא ככה. אז הוא אומר ככה, אז חטאת, זאת אומרת, חטאת שניים בחובה, המניין שבחובה כשר. כמה נשאר לנו בחובה? חטאת אחד. הקריב כבר חטאת אחד, ונשאר לנו רק חטאת אחד ושתי עולות, אז חטאת אתה יכול. החטאות שהתערבו לא נקראות חובה. זהו זה, אז עכשיו... החטאות שהתערבו לא נקראות חובה? כן, לא, מדברים לגבי הקינים עכשיו. זה תן כותרת, מה שנקרא. שנייה, לא, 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 אתה... אתה סתם מדלג גם מהר. בוא נסביר את זה בצורה פשוטה וברורה. יש לנו כאן שתי חטאות ושתי עולות.
אני שחטתי חטאת אחד. אז נשאר לנו כמה שתי עולות וחטאת אחד. הרבבתי עכשיו חטאת. עכשיו, אני יכול ממה נפשך? אני יכול לשחוט עוד חטאת אחד. אני יכול לשחוט חטאת אחד. אבל אני לא יכול לשחוט עולה אחת. למה? כי יכול להיות שזה חטאת שזה הרבבה. עכשיו, ממשיכה על המשנה ואומרת, את אותו מקרה רק בצורה הפוכה. עד עכשיו אנחנו אמרנו שיש לנו שתי חטאות ושתי עולות. זה לא נכנס ממש בלשון, אבל סתם. אמרתי לך מראש שהמפרש דן בדבר, איך אנחנו מכניסים את החטאת שניים בחובה ואת השניים בחטאת מחצה, את ה... איך מכניסים את זה ככה? חובה שניים בחטאת מחצה כשר מצב אסור, חטאת שניים בחובה, מניין שהוא בחובה כשר. אבל זה אפשר. אבל שים לב. וכן עולה, אותו דבר בדיוק ההפך, שנתערבה בחובה. או, במקרה כזה זה בדיוק אותו דבר כמו שאנחנו אמרנו בחטאות וחטאות, רק ככה עולה שהתערבבה בין שתי. עכשיו יש לנו שתי חטאות ושתי עולות, ואני שחטתי חטאת אחד, נשארו לנו כמה? שתי עולות. זאת אומרת, שחטתי חטאת אחד, נשאר לנו שתי עולות וחטאת. אז מה אפשר לעשות? התערבב עוד חטאת, התערבב עוד עולה, אתה יכול לשחוט או לחתוך עוד שתי עולות, אבל אתה לא יכול לעשות עוד חטאת אחד. אותו דבר גם כן, וגם עוד אולי אחד אתה לא יכול. לכן להפך אותו דבר, עולה שניים בחובה, המניין שבחובה כשר. זאת אומרת שאם עולה התערבבה ושחטת את העולה בפנים ונשארו יותר חטאות, אז במקרה כזה רק עולה אחד אתה יכול להקריב ולא יותר מזה. עכשיו, במקרה הבא, במשנה ה', אנחנו מדברים במשנה ה', מה הדין לגבי אישה שהאישה הזאת היא בעצם, כן, אנחנו משנה וב. משנה וב זה בעצם נחשבת המשנה יחסית הכי קשה בשס. אז עכשיו ככה. האישה שאמרה הרי עליי כן כשילד זכר. בטח אישה מצפון אפריקה שהביאה הרבה בנות לבעלה, ובעלה התעזבן עליה. אמר לה, אם את מביאה לי עוד בת אחד, אל תיכנסי אליי הביתה. ואז מה קרה? היא נדרה נדר ואמרה, ריבונו של עולם, אם יוולד לי זכר, אני נודרת להביא כן. שים לב עכשיו, מדובר כאן באישה ענייה, שברגע שיוולד לזכר היא צריכה ממילא להביא כן, אבל זה כן של חובה, שזה אחד חטאת ואחד עולה. אבל היא נדרה חוץ מזה עוד כן להביא, אז היא צריכה להביא עוד שתי עולות. אז בעצם יש לנו כאן, היא צריכה להביא שתי קינים, כן אחד עם חטאת ועולה, וכן שני שתי עולות. אז בעצם שלוש צריכים לעשות אותם למעלה, ואחד צריך לעשות למטה. וזה מה שהמשנה מדברת. אומרת המשנה, האישה שאמרה הרי עליי כן כשילד זכר. עכשיו ילדה זכר, מביאה שתי קינים, אחד לנדרה ואחד לחובתה. היא מביאה שתי קינים, כן אחד היא מביאה את זה לנדר שלה, וכן אחד היא מביאה את זה לחובה שלה. עכשיו, מה קרה? נתתה לכהן, נתנה אותם לכהן את הארבע פרדות האלה. אז מה הכהן צריך לעשות? הכהן צריך לעשות שלוש פרידים למעלה. יש כאן שלוש עולות וחטאת אחד. למה? כשיש כן אחד חובה, שזה חטאת ועולה, חטאת למטה ועולה למטה, חטאת למטה ועולה למעלה. ויש לך עוד כן אחד של נדבה, אז שתי, או עוד שתי עולות של למעלה. אז בעצם שלוש פרדות מלמעלה ואחד למטה. אבל הכהן לא ידע, לא עשה כן, אלא שתיים מלמעלה ושתיים מלמטה. הוא חשב שזה שתי קינים של חובה, אז הוא עשה שתיים מלמעלה ושתיים מלמטה. ולא נמלח. הוא לא שאל אותה ולא התייעץ איתה מה צריך להביא. אז עכשיו, אז בעצם מה הוא עשה כאן? הוא הקריב שתי עולות ושתי חטאות כביכול. אז עכשיו, עולה וחטא, שתי עולות עם כשרים שעשה למעלה זה כשרים. חטאת אחד שעשה למטה זה גם כשר, אבל עולה אחד שעשה למטה פסול. אז מה היא צריכה להביא? עוד עולה אחד, לשים את זה למעלה, נכון? הכל בסדר? מצוין. אז עכשיו, לא עשה כן, אלא שתיים מלמעלה ושתיים מלמטה, ולא נמלח, צריך להביא עוד פרידה אחת, ויקריבנה מלמעלה. הוא יקריבי את זה מלמעלה, וכל זה אבל בתנאי שזה ממין אחד. הכוונה, זה בתנאי שהביאה את שתי, את הקן של החובה שלה, ואת הקן של הנדבה שלה, היא הביאה אותם תורים. אבל מה הדין אם היא הביאה משני מינים? זאת אומרת, היא הביאה את הקן של החובה, ואת הקן של הנדבה, היא הביאה שתי קינים. כן אחד היא הביאה תורים, וכן אחד היא הביאה בני עונה. עכשיו צריכים לזכור ולהגיד, הקן הראשון שהיא עשתה, זה הקן של חובתה. הקן השני שהיא עשתה, זה הקן של נדבתה. עכשיו אנחנו לא יודעים מה היה הקן הראשון שהוא הקריב, מה היה הקן השני שהוא הקריב. אז עכשיו, אם הוא הקריב את הקן הראשון של שתי תורים,
ואת הכן השני הוא יקריב אחד למעלה ואחד למטה, שהם בני יונה. אז בעצם שהוא היה צריך להקריב את שתיהם למעלה, והקריב בן יונה אחד למעלה, אחד למטה, אז היא צריכה להביא בן יונה אחד, נכון? מובן? מה כן? יפה, מובן? אז זאת אומרת ככה. אז אם, נחזור על זה עוד הפעם. אם, היא אמרה, היא הביאה שתי מינים. היא הביאה אחד תורים, ואחד בן יונה. אבל לא יודעים, אם הוא עשה את התורים ראשונים, אז התורים זה החובה, והבן יונה זה לא החובה, אלא זה הנדבה. ולכן אם הוא עשה את העולה למטה, צריך להחליף, תביא, צריך להביא בן יונה. אז צריך להביא עוד אחד, צריך להביא אחד. ואם הוא עשה את הבני יונה ראשונים, ואת התורים שניים, אז מה קורה? אז הוא ואת התורים הוא עושה אחד למעלה, אחד למטה, שבעצם שתיים צריכים להיות למעלה, אז היא צריכה להביא עוד אחד. אז במקרה כזה, היא צריכה להביא שניים. אז עכשיו... שתיים, אחד אחר. כן, לא יודע. משתי מינים, תביא שניים. פשוט. אנחנו עדיין בקטע הכי קל של המשנה. לא, היא צריכה להביא שתיים, כי אני לא יודע באיזה מותר, היא צריכה להביא שתיים, אבל איזה שתיים? אחד כזה ואחד כזה. אחד תור, אחד בניונה, אנחנו עושים. למה? כי אנחנו לא ידענו מה שצריך לעשות. עכשיו, מה הדין אם פרשה נדרה? עכשיו, פרשה נדרה, הכוונה, בשעה שהיא נדרה, היא פרשה ואמרה שהיא תמיד שתביא. מה? חלקה מה אמרה, חלקה מה אמרה קורה ומה הסתם. היא אמרה ככה. בואו נדבר בצורה פשוטה. לא... היא פרשה ואמרה ככה. הוא אומרת ככה, אם אני ילד זכר, הרי עליי כן תורים. או הרי עליי כן בן יונה. היא זוכרת שהיא נדרה ואמרה, שאם אני ילד, אני נודרת להביא כן מסוג מסוים. היא לא זכרה איזה סוג זה. האם זה תורים או בני יונה. וכמובן, היא הביאה שתי קינים, שתי קינים, והוא עשה שתיים למטה, שתיים למעלה ושתיים למטה. נכון? אז עכשיו, במקרה כזה פרשה נדרה, צריך להביא עוד שלוש פרדין, זה ממין אחד. מה הכוונה? היא לא זכרה איזה מין, ואחרי שהיא ילדה זכר, הביאה שתי קינים ממין אחד. והכהן עשה שתי גוזלות למעלה ושתיים למטה. אז עכשיו היא צריכה להביא שלושה פרדות לעולות. למה? פרידה אחד מאותו מין שהביאה חוץ מהפרידה שנפסלה. למה? לדוגמה, היא הביאה עכשיו בני יונה. אז עכשיו היא צריכה להביא עוד בן יונה אחד. חוץ מזה, יכול להיות שהיא אמרה שהיא תביא את הנדבה שלה מתורים. אז לכן היא צריכה להביא עוד שתי תורים. אז ביחד זה שלוש. ממשיכה על המשנה ואומרת, כל זה ממין אחד. כל זה אם היא הביאה את הקורבנות ממין אחד. אבל אם היא הביאה משני מינים, הכוונה היא כזאת, אם במקרה שהיא הביאה משתי מינים, זאת אומרת, אם היא הביאה שתי קנים משתי מינים, קן אחד של תורים וקן אחד של בני יונה, והכהן עשה מכל קן פרידה אחת למטה, פרידה אחת למטה, עכשיו הוא לא ידע איזה קן עשה הראשון ואיזה באחרון, במקרה כזה אז היא צריכה להביא עוד ארבע. למה? פשוט. למה? מכיוון שאם הקן הראשון היו תורים, אז בעצם הקן השני שהוא בן יונה, זה בעצם אמור להיות הנדבה. אז היא צריכה להביא אחד כנגד הבן יונה, אבל היא צריכה להביא אחד נדר כנגד הבן יונה, או אם תרצה להגיד לי, במקרה כזה, הרי הפרידה השנייה שעשה למטה נפסלה, אנחנו לא יודעים אם היה זה הטור או בן יונה, כי אנחנו לא יודעים מה היה הראשון מה היה האחרון בדבר הזה. אז יכול להיות שהשני היה בן יונה, ולכן היא עשתה בן יונה למטה, צריך להביא רק עוד אחד. אבל היא לא ידעה, יכול להיות שהיא נדרה תורים, והתורים היו הראשונים, שזה היה בחובה, אז בעצם היא בכלל לא עשתה את הנדבה שלה, אז היא צריכה להביא שתי תורים. יכול להיות שבכלל היא נדרה על בן יונה, והבן יונה היה הראשון, אז מלא היא צריכה להביא עוד שתי בני יונה, מלא היא צריכה להביא ארבע. בוא נסביר את זה עוד הפעם. דבר פשוט. המקרה זה אותו מקרה. היא הביאה בעצם, היא הביאה ארבע, והוא עשה שתיים למעלה, שתיים למטה. עכשיו ככה, היא פרשה נדרה. היא אמרה, אני, ברגע שאני ילד, אני אביא כן נדבה, שתי תורים. או שתי בני יונה. היא לא זכרה אם היא הבטיחה שתי תורים שתי בני יונה. עכשיו שים להם, היא עכשיו הביאה, עכשיו, הוא הלך, עשה שתיים ראשונים, שתיים אחרונים. עכשיו, הוא לא זכר, האם הוא עשה את התורים ראשונים ואת הבני יונה האחרונים? האם הוא עשה את הבני יונה הראשונים? אנחנו הסברנו כבר בתחילת משנה ה' בתחילת משנה ו' שהזוג הראשון זה לחובה. וזה מעכב הסדר? הזוג הראשון זה לחובה, מה אתה רוצה? רק הזוג השני, הזוג הראשון שהוא עשה זה ודאי לחובתה. בקיצר, אם אני לא יודע זה שקרה שתיים. אם היינו יודעים, תקשיב, אם היינו יודעים שהזוג הראשון היו תורים והזוג השני בני יונה,
אז היא צריכה להביא בעצם עוד בן יונה אחד, לשים את זה לעולה כנגד בני יונה, ועוד שתיים של תורים, כי יכול להיות שהיא באמת נדרה על תורים, וגמרנו. אבל מכיוון שלא יודעים אם הזוג הראשון היו תורים, ואז מלא, הזוג השני היה בן יונה ולהביא לבן זוג שלו, יכול להיות שהזוג הראשון היה תורים והיא נדרה תורים, אז היא צריכה להביא עוד שתי תורים. יכול להיות שהזוג הראשון היה בני יונה, והיא נדרה בני יונה, אז היא צריכה להביא עוד שתיים, ביחד זה יוצא ארבע. אומרת המשנה, קבעה נדרה, או קבעה נדרה. הכוונה, היא קבעה בשעת הנדר, להביא את הקן של הנדר ביחד עם החובה, עם כן חובתה. עכשיו בעצם, מה זה אם כן חובתה? הכוונה עם העולה שבחובה שלה. כי בעצם זה, את כל אלה אנחנו מקריבים את זה למעלה. עכשיו, וגם היא פרשה מאיזה מין תביא. זאת אומרת, היא אמרה שתי דברים. דבר ראשון, היא אומרת, אני אביא את ה... את ה, את ה אני אביא ביחד עם, ה, ביחד עם הכן חובה, אני אביא כן נדבה ביחד, אני צריכה להביא אותם ביחד, ודיינו עם העולה של החובה, אני אביא עולה של, עולות של, כן של נדבה, ולא רק זה, אמרה, אבל היא זכה שהיא אמרה תורים או בני יונה, והיא לא זכה. האם אמרה תורים? היא אמרה בני יונה. היא אמרה שדווקא את הסוג המסוים הזה. עכשיו היא שכחה איזה מישהי פרשה. אז במקרה כזה, אומרת המשנה, קבע נדרה, צריכה להביא עוד חמש פרדים ממין אחד. הכוונה, מה זה עוד חמש פרדים ממין אחד? אז בואו נכין. מה הדין אם היא קבעה נדרה? תסתכל טוב. אם היא קבעה נדרה, אמרה אני צריכה להביא את זה ביחד. והביא את כולם לכהן, והיא באה לכהן ואומרת לו, תשמע, אני לא יודעת, אני לא יודעת אם אמרתי שאני צריכה להביא תורים בני יונה. הכהן יגיד לה פשוט, תביא כן אחד של חובה, ותביא עוד כן אחד של תורים, עוד כן אחד של בני יונה, תעשי שלוש כנים ותעשי את זה, זה כך. אבל כאן במקרה שיהיה לשאלה, עד כאן מובן? אבל כאן מה קורה, היא אמרה שהיא תביא ביחד עם העולה, היא תביא ביחד עם העולה, זאת אומרת ביחד עם כן חובה, היא תביא עוד קן אחד של עוד תורים ובני יונה. ועכשיו, היא הביאה לכהן את הקן של החובה, שתי קינים היא הביאה. והוא עשה שתי הקינים, שתיים למעלה, שתיים למטה. או, במקרה כזה עכשיו היא צריכה להביא, עכשיו, היא צריכה בעצם להביא עוד עולות, כדי להקריב את זה ביחד עם החובה. אז מה היא צריכה להביא? היא צריכה להביא עוד עולה אחת כנגד החובה. ועוד שתיים שהם תורים, ועוד שתיים בני יונה, ביחד, זה עוד חמש. כי היא צריכה ביחד עם החובה לעשות את ה... את התורי, את הקדים של הנדבה שלה. למה כי היא קבעה נדרה? למה בכלל היא משלימה אז את הקן הקודם? לא הבנתי את השאלה שלך, מכיוון שהיא אמרה, מה פורש המילה קבעה נדרה? מה סיכמנו? מה זה קבעה נדרה? שהכל יבוא ביחד. שהכל יבוא ביחד. אז עכשיו היא צריכה ביחד עם העולה של החובה, היא צריכה את הנדבה. אז בעצם, מה קורה פה? ביחד עם העולה של החובה, מכיוון שהיא צריכה להביא את הנדלה ביחד עם העולה, תקשיב טוב. את הראשון הביאה כדי לסיים מה שהיא הביאה, ואת הארבע החדשים היא הביאה כדי להתחיל מחדש. אז עכשיו שימי, הפרידה שהיא עשתה למטה נפסלה, מכיוון שהיא עולה ולא חטאת, נכון? נו. של הנדבה. אז במקרה כזה, מכיוון שהיא קבעה להביא את הנדר שלה ביחד עם החובה שלה, דהיינו צריכה להביא שלוש עולות ביחד. שלוש, מה זה שלוש עולות? הכוונה את העולה של החובה ועוד שתי עולות של נדבה. זה צורה, זה המינימום שצריכה לעשות. אז גם אם היא נדרה תורים, היא עדיין לא קימה את הנדר. למה? מכיוון שלא יקריבה למעלה רק שתי עולות. אז מה קרה כאן? מה קורה כאן? היא צריכה להביא עוד חמש פרדות לעולות. שתי תורים, שתי בני עונה, לספק של הנדר. ועוד אחד, תור לעולה של החובה שלה, פעם שנייה, כדי לקיים את הקביעות של הנדר שלה, להקריב כן הנדר שלה. אבל זה גם ככה לא עוזר כלום, החמישה שעות הזאת, ותביעה ארבע חודשים. כי עכשיו זה של הקביעות שלה. העולה הזאת... אבל הקביעות לפני זה לא שווה כלום, אתה לא יודע מן הכלום, מה זה עוזר? אני הבנתי, הוא אומר שאת הראשון אני מביא בשביל להשלים את הקודמים. לא, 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 את הראשון אני מביא כדי שאני אוכל להביא את הנדבה ביחד עם החובה. זאת אומרת, ביחד עם העולה של החובה. של הקודם, של משהו כבר הביא. אז כנראה שאפשר לתקן את זה. אבל אם זה עוזר לתקן את זה, הוא לא צריך להביא ארבע חודשים. למה לא? למה לא? מה? למה לא? הוא צריך להביא אותם ביחד, אבל זה לא מתקן אותו. כן, אבל אני לא יודעת אם היא הבטיחה תורים או בני יונה. אז לכן, אם מביאה את הקן הזה, עוד אחד של החובה, ואז אם היא הייתה זוכרת שהיא הייתה צריכה להביא בני יונה, אז היא הייתה צריכה להביא אחד ועוד שתיים של בני יונה. אם היא הייתה אומרת תורים, אז היא הייתה צריכה להביא אחד ועוד שתי תורים. מכיוון שהיא לא יודעת אם היא אמרה תורים או בני יונה, אז היא צריכה להביא אחד ועוד שתיים תורים ושתיים בני יונה. אבל זה במקרה כזה, באיזה מקרה? ממין אחד, אבל אם זה בשתי מינים, תביא שש. הכוונה היא כזאת, אם זה בשתי מינים, אז היא תביא שש פרדות לעולה. למה? קודם כל שתי תורים, ושתי בני יונה, לספק הנדר שלה. ועוד, תור ובן יונה, לגבי ספק עולת חובה. כי יכול להיות שהעולת חובה, הוא לא יודע אם העולת חובה שהוא עשה בהתחלה זה היה תור, או העולת חובה שהוא עשה בהתחלה זה היה בן יונה. מכיוון שהוא לא יודע אם זה היה תור או בן יונה, אז היא צריכה להביא בשביל החובה
גם תור וגם בן יונה כדי לעשות את זה ביחד. בקיצר, כדי לתקן את הקודם, צריך להביא שישה. אז היא צריכה להביא שישה. אבל רגע, עכשיו, עכשיו, זה לא הגיוני, זה נתנתן לה כהן ואינו יודעת מה נתנה. הכוונה היא כזאת. עכשיו, היא נתנה את כל הכלים של הכהן, ולא יודע מה נתנה. היא לא יודעת אם נתנה שתי כלים תורים, או שתי כלים בני יונה, או כן תורים, או כן בן יונה, כי הרי היא נתנה רק שתי כלים. ועכשיו, במקרה כזה, הלך הכהן ועשה את הכלים, את כל הכלים הוא עשה, ואין ידוע מה עשה. לא יודעים אם הוא עשה את כולם למעלה, או את כולם למטה, או חצי למעלה וחצי למטה, אז היא צריכה להביא עוד ארבע פרדות. הכוונה, שתי תורים, שתי בני יונה, לנדרה, הכוונה לנדר שלה, זה פשוט. ועכשיו, בשתיים, הכוונה תור ובן יונה, לחובתה, וחוץ מזה היא צריכה להביא גם חטאת אחד, מאיזה מי שתרצה. למה? כי יכול להיות שהראשונות נעשו כולן למעלה, ונפסל החטאת. ואם נעשו כולן למעלה, נפסל החטאת, היא צריכה להביא עוד חטאת אחד. אבל זה, לפי שיטת הנקמה. אבל בן עזאי... מה? למה חטאת אחד? כי יכול להיות שאת כולם היא עשתה למעלה, ואין לך, אין לך חטאת כשר. כי הכהן לא יודע אם הוא עשה למעלה או למטה. זה מה חטאת? מה? למה חטאת אחד? כן, כמו שאנחנו סיכמנו, מכיוון שאם אתה חייב הרבה עולות, אתה יכול להביא הרבה עולות של דבר. אבל אם אתה חייב הרבה חטאות, אז מספיק להביא רק חטאת אחד כדי, כדי שתוכל לאכול בקודשים. חוץ מזה, כל שאר חטאות של ספק היא לא צריכה להביא. ראינו את זה במילה. אז עכשיו, ואליבא דבן עזאי... שמה שהחטאת לא מביאים כאילו לספק? מביאים רק אחד כדי להתיר אותה לאכול, לאכול בקודשים. כדי, באיזה מתיר, אבל כל שאר החטאות לא צריכים להביא. עכשיו, בן עזאי אומר שתי חטאות. בא בן עזאי ואומר שתי חטאות. למה שתי חטאות עלי בדשיבת בן עזאי? כי בן עזאי סובר, בפרק בית משנה הוא אומר, הכל הולך אחר הראשון. וכיוון שיש לנו ספק, יכול להיות שהפרידה הראשונה, עשו אותם כולם למעלה, אני נמצא שכבר יצא ידי עולת חובה, או יכול להיות, ואז היא צריכה להביא חטאת מאותו המין שהיה עולה, ועכשיו, אנחנו לא יודעים איזה מין זה היה, לכן היא צריכה להביא שתי חטאות, חטאת אחד מכל מין. עד כאן, אומר בן עזאי, ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. בוא נראה הלכה. אנחנו נפסקנו באמצע המשנה, כי אנחנו נמשיך הלאה, בעזרת השם שיעור הבא, מהמשנה הבאה. אוקיי, דף כ"ד, המברך על דבר מאכל. צריך לאכול מהמאכל מיד אחר סיום הברכה, ואסור לו לדבר בין הברכה לאכילה. אפילו תיבה אחת שהדיבור הוא הפסק בין הברכה לאכילה, ואסור להפסיק בין הברכה לאכילה. אז אין לעשות הפסק. כתבו האחרונים שאפילו בני הכבוד והעירה אסור להפסיק בין הברכה לאכילה, אפילו עניינן אמן וקדיש וקדושה וברכו לא יפסיק. ממשיכה על ההלכה ואומר, עיקר הברכה שמברכים כל דבר על דבר מאכל, היא על בליית המאכל, ולא רק על הכנסת לפה ולעיסתו. זאת אומרת, זה לא מספיק שאתה מכניס את זה לפה, אל תדבר עד שאתה לא לועס את זה. על כן, המברך דבר מאכל לא ידבר עד לאחר שבולע מהמאכל שאוכל. המברך על דבר מאכל, וקודם שתואם ממנו שומע את חברו שמסיים לברך ברכה כלשהי. לא היה נאמן אחד ברכת חברו כדי להפסיק בין הברכה לאכילה. בן אדם בירך, ולפני שאכל, שלא יברך, שלא יגיד אמן. שיגמור לאכול קודם כל. המברך על דבר מאכל והפסיק בדיבור בין הברכה לאכילה. אם היה זה דיבור שאינו צריך לסעודה, צריך לחזור לברך, אפילו אם הפסיק בתיבה אחת. זאת אומרת, גם אם בן אדם אמר, הלו, בוא הנה, או משהו, מילה אחת, ברגע שהוא הפסיק לא דבר ששייך לאכילה, אז הוא צריך לחזור ולברך. אך אם הפסיק בדיבור בעניין שהוא מצורכי הסעודה, גון, שברך על הפת, וקודם שטעם מהפת ביקש שיביאו לו מלך לטבל בו את הפת, אינו צריך לחזור לברך, שבאופן זה שהדיבור הוא צורכי הסעודה, אין זה נחשב להפסיק בין הברכה לאכילה. מכל מקום, גם בעניינים אלה שהם צורכי הסעודה, לכתחילה להפסיק בהם בין הברכה לאכילה. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.